שלום. היום אני רוצה לדבר על סוגיה במסכת כתובות. בדף פרק אלמנה לזונת, פרק 11, בסוגיה של תן שנה רבי, הכל לבעל המעות. סוגיה מתחילה בדף צדיק חת עמוד א' וגם בצדיק חת עמוד ב'. משנה, חלק מהמשנה, נמשיך אחרי זה לגמרא. קודם כל אני אקרא קצת את המשנה ואת הגמרא, אני אסביר בקצרה, בגדול, מה מדובר. אחר כך אני אגע בנקודות העולות מן הסוגיה, שאלות שעולות, הדינים היוצאים, ואחר כך אני אנסה לעשות זום אין על הסוגיה. אם אני אפספס משהו או אשכח משהו, אז מקסימום אני אשלים את זה בפרק אחר. אז נתחיל. המשנה אומרת, אלמנה שהייתה כתובתה 200. כן, היא הייתה אלמנה, בעלה נפטר, היא באה לקבות את הכתובה על סך 200. הוא בחרה שווה מנה ב-200. או שב-200 במנה. אז היה קרקע ליתומים, והיא לקחה את הקרקע והיא מכרה את הקרקע. זאת אומרת, היא אמורה לגבות את ה... היא אמורה לקחת כסף, אז היא מוכרת את הקרקע ולקחה את הכסף בעבור הכתובה שהיתומים היו חייבים לה. אבל מה קרה? קודם כל, היא לקחה קרקע ששווה מנה 100 והיא מכרה אותו ב-200 כפול, לא בשווי של הקרקע, או שווה 200 במנה, או הפוך, היא מכרה אותו בזול מדי, כמו השווי של הקרקע היה 200, היא מכרה אותו במנה. אז נתקבלה כתובתה. בכל מקרה, למרות שהשווי הוא לא כמו המחיר של הקרקע, זה נקרא שהיא קיבלה את הכתובה שלה. כן, אחרי זה המשנה ממשיכה, אבל זה כבר לא כל כך רלוונטי לסוגיה, אז אני אדלג ישר לגמרא. נקרא את רש"י, שווה 200 במנה נתקבלה כתומתה, דאמרינא לה עד הפסדת. זאת אומרת, אם מכרה 200, קרקע ב-200, היתומים אומרים לה, אם לא היית מוכרת ב-200, אז היית לוקחת את הקרקע של ה-200. אבל היית לקח 200 ומכרת אותו בזול, ב-100, אז מה את רוצה ממנו? כן, את הפסדת, את הפסדת לעצמך. ושמה מחר ב-100, זה שווה 200. הגמרא אומרת, מה ישנה שווה 200 במנה, במקרה שהיא מכרה קרקע ששווה 200 במנה, דאמרי לה, את הפסדת. אנחנו רואים לה, את הפסדת, אז בכל מקרה קיבלת כתובה של ה-200 שלך. שווה מנה ב-200, גם במקרה השני, של שווה מנה ב-200, שהיא לקחה קרקע של 100 והיא מכרה אותו ב-200, נמי, תימה, שהיא תגיד ליתומים, אנא הרווחנה, אני הרווחתי, הרי הקרקע הזאת שווה 100, אני עשיתי עסקה טובה, מכרתי במקום מ-100 ב-200, כן? שווה מנה ב-200, זאת אומרת, אז היא קיבלה 200 עבור הקרקע, 100 בעבור, זאת אומרת, היא קיבלה 200, אז היא אמורה, היא כאילו התקבלה כתובתה, זאת אומרת שהיתומים כבר לא חייבים לה שום דבר. אבל היא טוענת, אני רוצה את המאה אקסטרה שהרווחתי. אז המאה אקסטרה שהרווחתי זה אני הרווחתי, והקרקע בתכלס שווה רק 100, אז המאה הזה נשאר אצלי, ומאה אחד אני הרווחתי, ועוד 100, אתם צריכים להביא לי עוד 100, כן? כי אני עוד לא גבעתי ממכם 200. זה שאני עסקתי 200 בגלל שאני עשיתי עסקה טובה, אז אני אגיד שהרווחתי לעצמי. מי שרוצה שיעיין פה בפלאב וברית'בה,
מה זה קשור, למה הגמרא קצת העריכה בשאלה? הם אומרים כי... כן. בכל מקרה, אז מתרץ אמר רב נחמן, אמר רב ברבוע, כאן שנה רבי, הכל לבעל המעות. כן? רש"י במשנתנו לימדנו רבי, שהכל לבעל המעות. והגמרא ממשיכה ומסבירה. למה בעצם האלמנה הזאתי, אם היא, אם היא עסקה עסקה טובה במחרה קרקע של 100 ב-200, הרווח הוא ליתומים. ואז כאילו, היתומים רוויחו והיא קיבלה 200. אז היא לא גובה עוד מהיתומים. זה... היא כאילו קיבלה את הכתובה. למה? כדתניא. הוסיפו לו אחת יתרה, כל השליח, דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר, חולקים. במקרה רש"י מביא את מסביר את המקרה של הגמרא שהוא עוד מנהיגה בו, אבל הוא אומר ככה: שולח שלוחו לשוק, אני שלחתי שליח לשוק לסחורה, לקנות לסחורה, ולקח בזול, הכל לבעל המעות ולא מציל ממרן הר וכה. אם אני שלחתי שלחתי שליח לקנות סחורה, נתתי לו 100 שקל לקנות סחורה ששווה 100 שקל והוא קנה ב-80, אז מה עושים עם ה-20 אקסטרה? הוא עשה עסקה טובה, מה עושים עם ה-20? ה-20 חוזר לבעל המעות, למשלח. כן? ככה רבי... כאילו זה מה שרבי יגיד, אבל כרגע אנחנו אומרים הכל השליח, דברי רבי יהודה. רבי יהודה אומר שהרווח לשליח. כן? רבי יוסי אומר הכל לבעל המעות. רבי יוסי חולק, אומר לו, לא סליחה, רבי יוסי אומר חולקים. רבי יוסי אומר 10 לשליח, אם נגיד שלחתי אותו ב-100 שקל והוא קנה ב-80 את מה שהיינו צריכים לקנות, אז 20, 10 לשליח לוקח ו-10 לבעל למשלח, הם חולקים את הרווח. ותניא רבי יוסי אומר הכל לבעל המעות. ראינו ברייתא אחרת שבו רבי יוסי אומר שהרווח באקסטרה הוא הולך לבעל המעות, כן? ולא חולק. ופה הוא אומר, מקודם הוא אמר בברייתא חולקים. אמר רבי בר חמא עלה קשיא, כאן בדבר שיש לו קצבה, כאן בדבר שאין לו קצבה, זה תלוי. בין דבר שיש לו קצבה לבין דבר שאין לו קצבה, עוד מה נראה מה הפירוש. במקרה אחד רבי יוסי אומר חולקים, מצד שני אומר הכל לבעל המעות, למשלח. וככה גם הגמרא מסיקה, אמר רב פאפא הלכתא, דבר שיש לו קצבה חולקים, דבר שאין לו קצבה הכל לבעל המעות. זאת אומרת כדי רבי יוסי בתירוץ שתירסנו בסתירה בין הברייתות, מהי כמה שוולן? מה אתה משמע? זה בדיוק מה שאני אמרתי הרגע, למה אתה צריך לקבוע הלכתא? אז הגמרא אומרת שינוי הדשנין, השינוי העולה, להראות לך שהתירוץ הזה הוא תירוץ טוב, הוא לא דחוק, זה בדיוק ההסבר של הברייתות. וככה הלכה. אז אני אקרא את רש"י זריז, אחרי זה אני אשאל את השאלות שאמורות לעלות מפה, ואז נקרא קצת את תוספות, נסביר ונמשיך. כדתניא דאיכא פלוגתא דתנאי בעמילתא. יש בזה מחלוקת תנאים. מסקנא שמינן, אחרי שתירסנו את הברייתא, דבדבר שאין לו קצבה, איתלי לרבי יוסי הכל לבעל המעות. וסתם לן רבי במתניתין, רבי שכתב את המשנה, הוא סתם במתניתין, דאחק רבי יוסי, שהוא פסק רבי יוסי. דמתניתין נמי דבר שאין לו קצבה, וכל קרקע נמכר בעומד, זה בפחות וזה ביוקר. אז המשנה הרי מדוברת על קרקע, שהאלמנה מכרה קרקע. וקרקע רש"י אומר זה דבר שאין לו עומד, כן? דכל קרקע נמכר בעומד, זה כאילו, דקרקע זה נמכר בעומד, זה לא דבר שיש לו קצבה, דבר שאין לו קצבה, כן? אין לו קצבה, כי אתה יכול למכור, פתאום אתה יכול למכור קרקע ב-100 ואפשר למכור אותה ב-120, זה די תלוי. זה לא משהו שיש לו מחירון קבוע, לפחות אז. גם היום. ורבי פסק כמו רבי יוסי במשנה, ולכן
זאתי אלמנה, היא לא יכולה להגיד ליתומים, אני הרווחתי, אנא הרווחנה, והכל הולך ליתומים, ולכן היא בעצם קיבלה את כתובתה במקרה שהיא מכרה שדה של 100, שהיא מכרה אותו ב-200. אז הרווח הולך ליתומים, ואז כאילו התקבלה כתובתה. כדתניא מסכת מאי, שיש לו קצבה. רש"י אומר, כגון קטנית, הנמכר בחנות במידה מלא כמילא כלי בפרוטה. כן, אם אני הולך לקנות קטניות, אז יש לזה מידה ככה, ככה וככה כסף, אז יש לו קצבה. אם הוסיפו אחת יתרה, חולקים. אם המוכר הוסיף, אומר, זה, הוא אמור להגיד לקחת 100 גרם, לא להגיד פיסטוקים, הולך קונה 100 גרם פיסטוקים, אומר, אתה, אני, אתה בא לי בטוב, הוא זורק לו עוד כמה פיסטוקים. אז של מי הפיסטוקים האלה שייכים? היתרה, חולקים. למה רש"י אומר, זה מתנה, אבל המוכר נתן את זה במתנה, ויש לומר לשליח נתנה. מצד אחד אני יכול להגיד נתן לשליח, כן? למה? כי הוא אוהב את השליח, כי כמו שהריטב"א למשל אומר שהוא רוצה שהשליח יבוא לפה עוד פעם, ויש לומר לבעל המאות נתנה, יכול, אפשר להגיד שהוא נתן את זה לבעל המאות, אני לא יודע למי הוא נתן את זה, למי הוא התכוון לתת את זה או בסגנון, ולכן אני אומר שחולקים בדבר שיש לו קצבה. הדבר שאין לו קצבה, כגון טלית, חלוק, ירק, הנמכרים בעומד, פעמים אתה למכור בזול, פעמים בצמצום. אז במקרה כזה הכל לבעל המעות, שאין כאן מתנה אלא מכר. זה לא מתנה שהמוכר נתן, זה הכל נכלל במכר. אם הוא מכר לו קילו מלפפונים או שהוא מכר לו את החולצה במקום 100 ב-80, אז זה נכלל בתוך מכר, זה לא מתנה שהוא הוסיף המוכר לקונה, ולכן המכר, מי זה המכר? המכר זה המשלח שנתן את המעות, לכן הכל המשלח. כן, אז עד כאן רש"י. עד כאן רש"י. בוא נראה את השאלות שעולות הפוסקים מהסוגיה הזאת, אחרי זה ניגע בתוספות. אוקיי, אז שאלה אחת, מה הדין במוכר שאוסיף? אתה שלחת שליח לקנות משהו והמוכר הוסיף משהו, אז למי התוספת הזאת הולכת, לשליח או למשליח? אחד. שתיים, מה יהיה הדין שהמוכר אומר בפירוש שהוא נותן לשליח? האם זה הולך לשליח או שמתחלקים? מה קורה עם זה? שלוש, מה קורה אם השליח קיבל תוספת וכבר נתן את זה למשלח, ואז הוא אומר, רגע, אני גם מגיע לי פה בעצם. הוא נזכר אחרי שהוא כבר נתן את כל העסקה, הוא כבר נתן אותה למשלח. מה קורה במצב כזה? מה קורה במצב שהמוכר לא הוסיף, המוכר טעה? במקום לתת 100, נתן 120. מה קורה עם ה-20 האלה? מה קורה במצב כזה שהוא טעה וכבר נתן השליח למשלח? השליח נזכר אחרי שהוא כבר נתן את זה למשלח. ומה יהיה הדין אם המוכר אומר בפירוש שהוא נותן לבעל הבית, בעל המעות? מה קורה במקרה כזה? ואני אוסיף עוד שאלה, מה יקרה במצב שהשליח שהוא הבעל הבית הוסיף, השליח נתן למשלח, השליח בא וטוען, אני מגיע לי גם חלק, המשלח לא רוצה לתת לו, ואז השליח בא ולוקח בכוח, תפס. מה הדין במקרה של תפס? זה השאלות שעולות מהסוגיה. עכשיו, מה השאלות שיש על הסוגיה? לא מבחינת דינים, מבחינת הסוגיה עצמה. יש פה כמה שאלות שיש לשאול ונברר אותה. שאלה הראשונה, האם נחלקו רבי יוסי ורבי יהודה גם מדבר שאין לו קצבה? כן? זו השאלה אחת. כי הבאנו סתירה הרי בין הברייתות.
ותרצנו כאן בדבר שיש לו קצבה, כאן בדבר שאין לו קצבה, זה בדבר רבי יוסי. האם רבי יהודה מודה לגבי דבר שאין לו קצבה? הוא גם חולק בזה, זה אחד. שתיים, במה הם נחלקו בכלל רבי יוסי ורבי יהודה? מה הטעמים שלהם? זה גם נגענו בזה, זה גם רשי, אבל יש עוד נגיעות בעניין. שאלה שלישית, שהיא סוג של כוכבית, בטעמו של... הרי מה רשי אמר? רשי אמר, מה סובר רבי יוסי? למה הוא אומר יחלוקו? בדבר שיש לו קצבה. כי בדבר שיש לו קצבה, רבי יוסי אומר יחלוקו, כמו שאמרנו, שהמשלח נתן מתנה, ואני לא יודע, סוג של ספק. רשי לא כותב ספק, אבל ככה הרבה מהראשונים מבינים אותו. שיש ספק, האם הוא נותן למשלח או לשליח, אז אני אומר יחלוקו, כן, ממון לא מוטל בספק. אז כבר שואלים פה כמה, למה לא אומרים המוצאים מחברו עליו הראייה, כן, כי השליח הוא תפוס, או במקרה שהוא כבר נתן למשלח, אז המשלח, לא משנה, מי שמחזיק את ה... כרגע את הדבר, אז הוא מוצאים, אז השני צריך למוצאים מחברו עליו הראייה, ואין דין שיחלוקו ברגע שאחד מוחזק. להלכה. זה שאלה אחת בזום אין על רשי, והנפקה מינה שתצא לנו בעצם מהטעם של רבי יוסי, בטעמו של רבי יוסי. ויש עוד כמה שאלות, אבל זה המרכזיות, נקרא לזה ככה. אז קודם כל אני רוצה לעמוד מה הכוונה דבר שיש לו קצבה ודבר שאין לו קצבה. אז רשי, כמו שאמרנו, הוא אמר דבר שיש לו קצבה זה דבר שאני יודע מה המחיר שלו, כן? הוא נמכר במידה, אני יודע בדיוק כמה המחיר שלו, זה לא המוכר פתאום מחליט או נתון כל כך ל... שינויים במקום. ולכן הוא החליל למשל את... אבל, כן, אבל דבר שאין לו קצבה, דבר שנמכר בעומד. אז קרקע, בגד, וכו', ירק. זה רשי. אבל יש שיטה אחת של רבנו עיים, הוא מביא אותה ברבנו קרקס, הוא אומר, וגם ברן, הוא בשיטה לרן, הוא אומר שזה לאו דווקא דבר ש... החלוקה דבר שיש לו קצבה או דבר שאין לו קצבה, אלא קרקע זה דבר שאין לו קצבה, ומטלטלין זה דבר שיש לו קצבה. זה החלוקה, מטלטלין לקרקע. אין חלוקה בין עומד ללא עומד. עומד עם א', כן, בסדר. עוד משהו שאני רוצה לגעת בו זה הגמרא בבבא מציעא, שלא מביאים אותה פה על הסוגיה משום מה, אבל יש כאלה שרמזו אליה. היא אומרת ככה, אמר לה אביי ולב נאיתמר עלה, אמר רב יוסף ברמניומי, אמר רב נחמן, אלמנה אינה צריכה בית דין של מומחים, אבל צריכה בית דין של אדיוטות. זה המשנה בדף צדיק זין. אז הגמרא בבבא מציעא, היא אומרת שבכל מקרה היא מוכרת בבית דין של אדיוטות. כתובה, מזונות, לא משנה, לא ניכנס לזה כרגע, אבל בכל מקרה היא לא צריכה בית דין מומחים, אבל שלושה אדיוטות שידעו לשום את השווי של הקרקע, היא כן צריכה במחיר, היא חייבת אותה. יש גם מחלוקת בין הראשונים מה קורה אם היא לא עשתה את זה, לא משנה. בכל מקרה היא צריכה את זה. אז זה חשוב, למה זה חשוב? כי אני רוצה להקדים פה איזה עניין. בכל מקרה, התוספות מביאים, ניגש לתוספות. התוספות שואלים שאלה. הם אומרים, מביאים בשם הירושלמי שהוא מקשה. הוא אומר, ויחזור המקח.
מה זה התקבלה כתובתה, הירושלמי אומר? אם אחרי הקרקע של 100 ב-200, או הפוך, 200 ב-100, זה לא בשווי, יש דין של ביטול מקח. למה המקח לא חוזר? זה טעות במקח, מקח טעות. זה השאלה של הירושלמי. אני רק רוצה להגיד עוד משהו, שלא אמרתי מקודם. יש את רש"י. איפה הרש"י הזה? גם לקמן בדף... נעלם לי עכשיו. דף קוף אני חושב. כן, בדף קוף דיבור מתחיל אחריותה. חוזר הלוקח על היתומים שאלמנה שליח של יתומים הייתה. זאת אומרת, מה קורה פה בדיוק עם האלמנה? הרי מהגמרא המשמע שאלמנה היא שליח. זאת אומרת, יש את היתומים, יש קרקע, היא מוכרת את הקרקע בתור שליח ל-X לקונה, היא השליח של היתומים, אבל היא שליח גם לעצמה. אז האם היא מוגדרת בתור שליח? מהגמרא שלנו רואים שכן, כי הרי אנחנו משווים בסופו של דבר לשליח, שאנחנו רואים הכל לבעל המעות, הרי מדובר על שליח. עכשיו, צד שני, בשליח יש דין, אנחנו נראה בגמרא אחרי זה, שלתקון יש לדרתיך ולא לאבותי. אז הוא אומר שיש ביטול מקח גם בלי דין של ביטול מקח. גם ברגע של משהו קטן, לא רואה, לא, שלחתי אותך לדבר מסוים ואתה עשית טעות, זה לא לעניין. אז גם פה זה אמור להיות מתבטל, אבל זה לא כל כך קשור, כי זה כן קשור, כי יש המחלוקת בין הראשונים, מה יהיה הדין אם המשלח מסכים. ופה לכאורה היתומים כן יסכימו, כי בסופו של דבר, במקרה של 100 ו-200, יסכימו, כי זה לטובתם. בכל מקרה, אני כן אגע בזה, כי למשל הקצות, הוא שואל על רש"י, למה הרש"י הביא בדיבור המתחיל הכל לבעל המעות, אומר השולח שלוחו לשוק לסחורה. שמה אתה צריך להביא את המקרה הזה? יש לך את המקרה של המשנה, שאלמנה היא השליח. אז בפשטות זה לא קושייה, כי רש"י הרי מדובר פה במעות, ואצלנו במשנה מדובר על קרקע, אז רש"י רצה להביא דוגמה לסבר לך את האוזן על ה... על מה שהוא מדבר, אבל באופן עקרוני, אז כן, אז בדיוק האלמנה פה היא קצת שליח ולא שליח. או שהריטב"א כותב למשל שיש לה שם שליח. היא באמצע כזה, היא גם בתור עצמה, היא גם בתור בעל המעות והיא גם שליח. אז היא סוג של באמצע. אז בואו נקרא את תוספות, נראה מה תוספות צובר, ואז נראה אם לרש"י זה כן קשה או לא קשה. וירושלמי פרך ויחזור המקח, אז למה אין פה מקח טעות? אומרו כי לזה שהמחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש. רבי יוחנן אומר, מדובר פה כשהוזל המקח, כשהוקיר המקח. רבי יוחנן מעמיד את המשנה במקרה של היא מכרה ב-100, שדה ששווה 200, מכרה ועכשיו שווה 200. אז מה תעשה, תחזיר את המקח, הוא שווה 200. אין עניין להחזיר את המקח. וכן להפך, זה קצת תירוץ דחוק. וריש לקיש אומר, אין עונה לקרקעות. אומר, בקרקע אין ביטול מקח, אין עונה לקרקעות. קרקע נמכרת בכל מחיר. רבי יוחנן חולק, אומר, אם היה דבר מופלג, יש לו עונה. כן? אם זה טעות בזה, אז יש עונה. אז הגמרא מקשה על רבי יוחנן, מתנית עם פליגת רבי יוחנן, אלו דברים שאין להם הונאה, הקרקעות וכו', משנה בבא מציעא. אלו דברים שאין להם הונאה, הקרקעות, מפורש, אין להם הונאה. אז רבי יוחנן התערץ בדבר שאינו מופלג, אבל באמת במקח טעות שהוא גבוה, אז זה כן מופלג. עכשיו, מה זה מופלג? אז לכאורה אתה רואה שדאבל זה כבר מופלג, כי הוא היה צריך לתרץ ולהעמיד שהוא זל המקח, שהוא קר המקח. אז בכל מקרה ריש לקיש אין לו הונאה לקרקעות. אז ריש לקיש מסתדר יפה בסוגיה. לכאורה גם הבבלי גם סובר לכאורה כמו ריש לקיש. למה? כי
כי הגמרא פה לא חילקה את החילוק הזה, הייתה צריכה לחלק אותו אם אני סובר כמו, כמו רבי יוחנן, שהוא זל המקח, שהוא קרא מקח. אז יכול להיות סובר את שינון עלה לקרקעות. עכשיו, מי זה מתרץ פה את ה... זה, זה רב נחמן. אז רב נחמן, מה קורה עם רב נחמן? עומד אז תוספות יגע באמת מה, מה סובר רב נחמן. אם אנחנו ניגש להגמרה בקידושין בבית עמוד בית, אז שם באמת הסוגיה הזאת של ביטול מקח בקרקע. מרש"י משמע שמה, זה קשה להגיד את זה, אבל כאילו אולי יש שיטה יחידה בזה, אבל לפי רש"י שמה יוצא שבשטות, הרי שטות יש הונאה, אז אומר, יהיה בקרקע אין הונאה, אבל ביטול מקח מעל שטות, מעל שישית כבר יהיה ביטול מקח. אז תוספות שם חולק עליו, וגם מעריף והרמב״ם, מעריף והרמב״ם סוברים שאין בקרקעות, אין בכלל ביטול מקח, לא משנה מה, אין הונאה לקרקעות בכלל. לא משנה, קרקע של 100, מכרת ב-1000, זה, לדעתי זה גם תלוי בעיקר הדין של מאיפה לומדים, של הונאה, אין, מה הטעם של אין הונאה לקרקעות, האם קרקע אין לה שווי, היא יכולה למכר בחוד שווי, או שזה לימוד בפסוק. בכל מקרה, זה לא עיקר הסוגיה, אבל זה כן קשור אלינו. אז רבנו חננאל ממשיך עם תוספות, מפרש שלא הגיע הונאה עד כדי דמי החפץ. בכלל דביטול מקח לרבי יוחנן, הווה בכדי דמיהם, דאבל. וכי גם למפרש רבנו תם. עד אמר רב נחמן בבבא מציעא, אדם רע הונאה אין להם ביטול מקח יש להם, לא עבדו מידי מטלטלין ביתר משטות, אלא בחצי, כגון שווי 200 ממנה, אבל פחות אפילו שווי פרוטה, המקח קיים. כן, שיטת רבנו תם שביטול מקח בקרקעות זה בדאבל. מעל שטות עדיין המקח קיים. בדאבל כבר לא. שוב, יש ראשונים שסוברים שבדאבל זה כן קיים, קצת מעל דאבל זה לא קיים, הוא סובר שבדאבל זה כבר בטל, ופחות מדאבל זה לא בטל. ואז הוא מקשה באמת גם מדברי רב נחמן, בדף קוף חד, ובא מציע, זבא 200 ושווה מעני אמרי נערדה משמדי רב נחמן, אין הונאה לקרקעות. אז אומר, לאו דווקא 200, אלא מעט פחות מ-200 אבי ביטול מקח לרב נחמן, כמו שהוא פרשית. ומאי דיגר יסבן אותם וירא שיש מקדש, כמו הפרש לקמן, ועד הקמת יותר משטות בטל מקח, לא מרן ומטלטל במקרקע, אין הונאה לקרקעות, אפילו בטל משטות, עד החצי כדי בראשית. ועד הקמה יוחנן בירושלים, אם היה מופלג, יש לו עונה עליו דווקא דהו הדין ביטול מקח, כדי פרישית. טוב, זה לא עונה, אלא ביטול מקח, אין, קיצור, בדאבל אין, עד דאבל אין ביטול מקח לקרקעות. כן. ואז תוספות שואל, ותעמד נתקבלה כתובתה גבי מחר שווה 200 מענה, תעמה קצת, אף אגב דהוזיל למקח, מכל מקום תחזור בה לגבי הלקוחות, שהרי המכר לא היה כלום ותחזיר הקרקע ליתומים. אז לפי ריש לקיש לא קשה, אבל לפי רבי יוחנן, שאומר שיש ביטול מקח, אז יש ביטול מקח, מה אכפת לי שהקרקע עלתה השווי, ירד השווי, שהלקוחות יחזירו, תחזיר ליתומים, ומההתחלה שתעשה את כל הסיפור. אז יש לומר, דהואיל ובשעה שקיבלה הקרקע היה שווה 200, מיד רצתה להוציא הקרקע מרשות היתומים להכניסה לרשות הלוקח, והרי כמו שנתכוונה לקנות הקרקע בכתובתה באותה שעה. האלמנה כביכול כאילו קנתה את הקרקע, ואז חייבים לומר שהאלמנה, כמו שהרידבה אומר, שהיא סוג של שליח, היא גם שליח אבל היא גם בעל המעות. ולכן זה לא חוזר, כי זה יחזור אצל עצמה, כאילו קנתה את הקרקע מהיתומים ומכרה ללוקח. כן, אז שוב, לכאורה, אם אתה שואל ביטול מקח, אתה צריך להגיד שהיה פה מקח טעות. אבל לכאורה, אם אנחנו נגיד לפי הגמרא מציעא,
שהיה פה בית דין של אדיוטות, אז לא הייתה פה טעות. הם ידעו שהקרקע שווה את השווי שלה. הקונה החליט לקנות במה שהוא קנה. השתכנע, היה צריך, לא יודע למה, זה לא משנה, הוא לא היה פה, אבל טעות. אז זה גם צריך לענות על זה. וגם מה שיטת רש"י, מה שיטת רש"י תהיה פה בסוגיה. לכאורה אנחנו נעמיד פה את הסוגיה באמת כמו ריש לקיש, בפשטות, שאין הונאה לקרקעות, ואז לא קשה כל הקושיות האלה. תוספות ממשיך, שזה גם קשור למה שהוא אמר קצת מקודם, באמת האם שאלנו מקודם, האם רבי יהודה חולק על רבי יוסי גם בדבר שאין לו קצבה? אז נראה לרבנו תם שהוא לא חולק על רבי יוסי במקרה הזה, ובמתניתין מודו בין רבי יהודה בין רבי יוסי, זה בדבר שאין לו קצבה, נמי לא הפליגו. רבי יוסי סבר הכל לבעל המעות, רבי יוסי סבר הכל לשליח. הם לא נחלקו בזה, בדבר שאין לו קצבה, אלא מתי הם נחלקו? בחי גבנה, שניתן לו מחמה תוספת. כי אמר לה, כך זה עבור מקרך. ועוד אני מוסיף לך זה משלי. אבל אם אחר לו בזו מחמת מעות, כי הם משנתנו שווה 200 ממנה, אפילו רבי יהודה מודה, דהכל לבעל המעות. דילות הם אחי. וכולי, הוא מקשה מגמרא בצדיק ט', לא נכנס לזה. וגם הוא מוכיח פה מהלשון של הסוגיה. שרבי יהודה גם מודה במקרה של המשנה שלנו, שהכל לבעל המעות, דיינו במקרה הזה היתומים. כי כל מה שהוא נחלק במקרה שהוא המוכר מוסיף לו. אבל פה מכר לו בזול מחמת מעות. זאת אומרת, פה זה היה כלול בעסקה, במשנה. כשזה היה כלול בעסקה, לא הוסיף לו איזה משהו. אז זה היה בגלל המעות. טוב, אז פה כן צריך להגיד ש... כל התוספות הם פה קשורים, אנחנו גם נראה את זה עוד מעט בתוספות אחרי זה, לא אחרי זה, דיבור מתחיל עם הרב פאפה. התוספות שואלים שאלה, מה ששאלנו מקודם. זה ועל טעות שאינו בה בזולות המקח אלא שטעה בחשבון. כן, מה קורה אם המוכר טעה בחשבון? זה לא שהוא מכר לו במקום ב-180, אלא אותה בחשבון, היה צריך להביא לו 20 עודף, הביא לו 30 עודף. מה קורה עם הדבר הזה? אז רבי יעקב שאל את רבנו תם, ורבנו תם אומר לו, במקרה כזה ראובן ששלח לשמעון לקבל מאותה מן עובד כוכבים, וטעה עובד כוכבים בחשבון ולא נמצא עקום, מה עשי? עקום ברח לו, לא יודע איפה. מה עושים? טוב, הוא אומר, נראה לי שחולקים. בהתחלה רבנו תם רצה להגיד שחולקים, השליח והמשלח, דאבו המעות כדבר שיש לו קצבה. אמרים נוסיפו לו אחת את ירה, רבי יוסי מחולקים, הוא קנה דבר שיש לו קצבה, דבר שאין לו קצבה, הכל לבעל המעות. למה חולקים? לפי שבעל המעות, כיוון שקיבל קצבתו, מה לא בטעותו של שליח? אלא אמרינן, הואיל ועל ידי מעותיו נסתכר, יב לפלגה חינם לגבי טעות חשבון, דאב אינה שווה מענה ב-200, טעות, אב ומוקי, אב ומוקי לבשל סירושלים, מכל שקיבל עליו לוקח, תמד הכל לבעל המעות, משום דין לו קצבה, זה דיני שבדי לזולה. אבי דבר שיש לו קצבה, חולקים אפילו בטעות חשבון, אף אגב דיקה למה, טעם אחרין לגבי חולקים, מה הייתה מדי פרשית הוא עיקר. זה מוחזק ידו עליונה, וחולקים, אפילו עם השכיר שלו, כיוון שהשכירים שלנו וכל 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 וכל. ושוב חזר בו דכל טעות, בין על ידי מקח, בין שהייתה במניין, הכל לבעל המעות. אז רבינו תם חזר בו. ולרבי נראה, שזה רי, שהכל השליח,
שאם גנב וגזל והייתה אמת טיבו של בעל הבית, ואפילו חולקין אין שייך לומר, משום דה על ידי מעותיו נסתכל, דלא דמי לשאר טעות שנותן הכל בשביל המעות, שסבור שהמעות שוות כמו מה שנתן לו. אבל אך הטעות באלמה ובדבר בפני עצמו, הוא תדע דעה סברה היא שאם היה רוצה, היה מחזיר לעובד כוכבים כמו מה שהייתה עוד, זהו תמה לבין מה שלא יכול להודיעו ולהחזיר לו. אז ריס עובר שהכל לשליח, זה כמו שהשליח גנב, אם השליח גנב, אז זה יתחלק עם בעל הבית. עדי שלוש דעות, מה עדים במקרה הזה? וזה די תלוי בסיבת השאלה בטעמו של רבי יוסי. אמרנו שלפי רשי, טעמו של רבי יוסי היה שהמוכר הוסיף לו. ואם המוכר הוסיף לו, אז אני לא יודע למי הוסיף. הוסיף לשליח, הוסיף למשלח, אז אני אומר שחולקים. הריף סובר שהטעם שחולקים לפי רבי יוסי, כיוון שיש פה שני גורמים שהיו מעורבים בסיפור. גם השליח, האינטראקציה שלו והכל, וגם המעות, עצם זה שהמשלח שלח אותו, המעות של העסקה בעצם של המשלח. לכן כיוון שיש פה שני גורמים, אז הם מתחלקים. שזה גרם וזה גרם. יש עוד שיטה שהיא די דומה, בגאות אשרי. מזל ששניהם גרם. האם זו אותה שיטה או לא, יש עוד מנהיג בזה. אבל, זאת אומרת, בקיצור, יש שתיים או שלוש דעות מרכזיות בטעמו של רבי יוסי, מדוע חולקים. הר"ן אומר שלפי שנפקא מינה, בואו ניקח כרגע את רש"י ותוספות וריף, שמה יהיה הדין, כמו ששאלנו בהתחלה, שאלה מה יהיה הדין אם אני נותן, אם המוכר, הוא אומר בפירוש אני נותן לשליח. במקרה כזה, אם אנחנו נסבור כמו הריף, אז זה לא משנה שהוא אמר שהוא נותן מפורש לשליח. כי המתנה הזאת נגרמה בעקבות שניהם. אם אולי שולח אותו מכתחילה, לא היה פה כלום. אז הם מתחלקים, זה לא משנה אם הוא אמר בפירוש שהוא נותן לשליח. אבל לפי רש"י, יש לי ספק למה המשלח התכוון. אז אם המשלח אומר בפירוש שהוא נותן לשליח, אז לא מתחלקים לפי רבי יוסי, אלא לשליח. רבנו תם, אנחנו רואים שהוא סובר כמו הריף, בטעמו של הריף. האם הוא, מה שהוא אומר פה, מה שהוא אמר פה מקודם, הוא התכוון למה שהקשן לו מקודם על רש"י, עומד נראה את זה. בכל מקרה, בגדול, יש שלוש שיטות בטעמו של רבי יוסי, שתיים, שלוש, בטעמו של רבי יוסי, מדוע בדבר שיש לו קצבה חולקים, בדבר שאין לו קצבה כל לבעל המעות, זה אנחנו אמרנו, מחלוקת בין רש"י לתוספות, האם בדבר שאין לו קצבה רבי יהודה בכלל חולק על רבי יוסי. כן, וכמו שאמרנו, לכאורה גם רש"י יכול להגיד שכל הקושייה של תוספות לגבי ביטול מקח לא שייך פה בכלל, כיוון שלא היה פה ביטול מקח, לא היה פה טעות במקח, היה פה ריצוי, ולכן זה לא נכנס בכלל לשאלה של ביטול מקח. או שאנחנו נגיד שהוא סובר כמו ריש לקיש, זה קצת לא מסתדר עם רש"י בקידושין, אבל גם ככה רש"י בקידושין קצת קשה להגיד שהוא סובר ככה. אז נגיד שהוא סובר כמו הריף והרמב״ם, שבכלל אין לקרקעות ביטול מקח, ושיטת ריש לקיש, והבבלי נוקט כריש לקיש, ואז אין לי בעיה. מצד שני, אני נכנס לשיטת רב נחמן, ששיטת רב נחמן קצת מפוזרת בשס, מה קורה עם רב נחמן? האם כמו הריף למשל שאומר שבבב המציע הוא מדבר שם על דעת רבותיו, אבל הוא בעצמו לא סובר את זה?
או שאני אגיד שבעד חצי כן יש לזה ביטול בחצי כן, כדי דמיהם, דאבל, כן אני אומר שיש לו ביטול מקח, כמו רבנותם, והאם זה נכנס גם לשאלה של קרקע יש לה עומד או אין לה עומד, אולי גם אפשר להכניס את זה בעניין. האם אני אומר בגלל שיש בסופו של דבר מצב מסוים שכן יש ביטול מקח, אני יכול להגיד שקרקע אין לה עומד, ואז מה אני עושה עם המשנה? אז אולי בגלל זה רש"י גם בגלל זה התחמק מתוספות מהירושלמי. אני כן עכשיו רוצה לחזור לשאלה ששאלנו על רש"י. הרי הוא אמר שאם המוכר נתן, אז יש ספק. אוקיי, אז רגע, בוא נעשה שאלה. האם נחלקו רבי יוסי ורבי יהודה גם בדבר שאין לו קצבה? אמרנו שרש"י אומר שכן. תוספות בשם רבנו תם, רק באמר לי, שהוא אומר לו כך, זה עבור מכריך, ועוד אני מוסיף לך. אבל אם מכר לו בזול, כמו המשנה שלנו, אפילו רבי יהודה מודד הכל בעל המעות, התוספות ראש דוחה את רבנו תם. ואם לא כן, לא מובן טעמו של רבי יוסי. כן, מה ההבדל אם כן בין דבר שיש לו קצבה לדבר שאין לו קצבה? והרידבא סובר שלא. דלאו מתנה אלא דמי הדבר הניקח ובתור הדמים יביא לנו, וכיוון דכן אבל לבעל המקח. הם לא נחלקו בדבר שאין לו קצבה לפי הרידבא. הוא חולק על רש"י. אוקיי, במה נחלקו רבי יוסי ורבי יהודה? אז זה אמרנו שיטת רש"י. רבי יוסי סבר שדבר שיש לו קצבה חולקין, שהוא הוסיף, יש לומר לשליח נתנה, יש לומר לבעל המעות נתנה, אז הוא נתן מתנה, לא יודע למי, אני אומר שחולקים. תוספות בשם רבנו תם, וכן זה משמע בריף כמו שכתבנו, שהואילו באת לו לשליח הנאה על ידי בעל הבית. כן, בסופו של דבר, זה שאתה קיבלת זה בגלל בעל הבית, אז בעל הבית יש לו פה שייכות, אז אני מחלק. גם את הגאות אשרי יש לנו, שהוא אומר מחמת מזל שניהם, זה בא מחמת מזל שניהם הרווח, ולכן חולקים וכו'. עכשיו בוא נעשה רגע זום אין על רש"י, כמו ששארנו מקודם, טעמו של רש"י ברבי יוסי, למה לא אומרים מוצאים מחברו עליו ראייה אם זה ממון המוטל בספק. אז אמירי הוא אומר שאין חזקה לאחד מהם. מדובר פה בממון המוטל בספק ואין חזקה לאחד מהם. למה אין חזקה לאחד מהם? שאלה, אולי הוא התכוון לאחד המתורצים הבאים, או שמדובר שבאמת אין אחד מוחזק מהם בפועל. מונח איפשהו. יותר נראה שהוא התכוון לאחד התירוצים שאחריו, למשל התשבץ, הוא מכוח הקושייה הזאת, הוא דחה את רש"י. שאם זה ספק, אז הכל היה לשליח, שם מוצאים מחברו עליו הראייה. יש אומרים שזה מה שגם תוספות, הנתיבות המשפט, אם אני לא טועה, הוא אומר שזה בדיוק מה שתוספות הקשה בתוספות דיבור המתחיל, אמר רב פאפה, הקשה על רש"י, אבל למרות שיש מפרשים אחרים,